הפעלתי. יאללה, תתחילי. תתחיל אתה, אני הפעלתי. אז מה נפל? יאללה, ladies first. Ladies first? ladies first. Ladies first, אם כך. אוקיי. זה איתן, בן דודי, בן 29, גרוש, גר עם ההורים. וואלה, ירדנו נמוך. ירדנו אוקיי, נמוך. מצוין. לא צריך. בת דודתי האהובה, רווקה, בת 30, תל אביבית, עוד אחת תל אביבית. עוד אחת תל אביבית. הבחור שכאן הוא בוכרי. אבל מה זה בוכרי? בוכרי של העתיקים של פעם, השוביניסטים, העצלנים, אלה שהידיים במכנס, רק חסר לו השפם, ואז היה פשוט תמונה מדויקת. יאללה, מלא, אני בוכרי, זאת חצי תימניה, חצי בוכרית. אני כבר שעה פה לא קיבלתי כוס מים. יאללה, כנסי לנו למטבח, תעשי כלים. חצוף, הוא פשוט שוביניסט הבחור הזה. פמיניסטית, עוד אחת. פמיניסטית, כזאת אני פמיניסטית. בקיצור, הבחור דתי. לא משנה עכשיו שהוא לא חובש כיפה, כי הוא לא מאמין בכיפות וכאלה. אבל מה שכן, הוא מקיים כל מצווה ומצווה כהלכתה. אני צדיק אורגינל. צדיק אבל אורגינל. היא דתל"שית. מה זה כופרת אורגינל? לא ראיתי דבר כזה. תענה לך לה. שמי רחם. אוי, גבלדה. עוד אח של הרב. כן, אח שלי רב. בקיצור, הילד בכיין, וקוטר, ורע לי, ועצוב לי, ומר לי, ורטוב לי, וקר לי. פשוט ככה, כל הזמן. אפילו הפסיכולוגית שלה צחקת עליה. אומרת לה, די, את כל הזמן זז, את כל הזמן הולכת בכל מקום, די, כבר, תירגעי כבר, מה קרה? אוי, בסדר. כמה שאנחנו הפכים, שזה ממש ככה, אנחנו ניגודים וקיצוניים לגמרי. יש דבר אחד שאנחנו בהחלט מסכימים עליו, ואנחנו ממש ממש דומים. אין ספק. אנחנו חיים על טיולים. אנחנו חיים מהאקסטרים. צללנו עם כרישים. קפצנו ממטוסים. עשינו את האנפורנה ב9 ימים. צנחנו מגשרים. טוב, יפים לגמרי. בקיצור, זה מה שאנחנו. נכון. בני דודים. רק בני דודים לצערנו הרב. כי אם לא... 8 ילדים הייתי. 8 ילדים. ילד וחצי בלחץ, אולי גם כלב. שתק נדע זאת.